רגע של מוסר. רשב"י הלך למערה שלו, ברח שרדפו אותו. רדפו את הרומאים. והוא לוקח איתו ביחד, בנו רבי אלעזר, יחד. בוא איתי למערה ביחד. שם למדו. ראש העולם. רבי אלעזר, אין לו שום בעיה. למה? אמר לו, בוא איתי ביחד. למה? למערה. אתה רוצה לגדול, להיות גדול בישראל? איפה הבן נמצא? איפה הוא יהיה? יהיה בחוץ? מי יפקח עליו? מי ידאג לו? מי ילמד איתו? רשב"י גילה, אתה רוצה לגדול ולצמוח? לא על חשבון הילדים? לא? הבן איתך ביחד צריך להיות. אתה בא להתפלל באיזה מניין? איפה הבן נמצא? אתה יודע ביחד להיות. אולי שם יותר טוב לך? לבן, תחפש מקום שיתאים ולילד שלך. אל תשאיר את הילד בבית. רשב"י במערה לא יכול לגדול עם מחשבה שאתה על בנו בחוץ. קחתי אותך ביחד. תגדל יחד, זה הגדלות. לקח גדול לחיים שלנו. אל תגדל למעלה והבן למטה. יחד שתיכם תגדלו.